אהלן חברים, נעים מאוד, אני אודי שמול, אחד מהבעלים של רימקס פמילי בקריות. אנחנו מונים כרגע שני משרדים, סניף בקריית ביאליק וסניף בקריית מוצקין, 30 סוכני נדל"ן. אנחנו עובדים עם כל סוגי הלקוחות, בין אם זה זוגות צעירים שקונים את הדירה הראשונה ועד משקיעים, שזה כבר הדירה החמישית והשישית. יש לנו פה המון המון משקיעים שעושים איתנו עסקאות כל כמה חודשים, משקיעים שמגיעים גם מהמרכז וגם משקיעים פה מבית. התפקיד שלנו בעצם לגשר בין הצד של המוכר לבין הצד של הקונה. לכל אחד מהצדדים יש את הרצונות ואת הצרכים שלו. המוכר לצורך העניין רוצה מחיר גבוה, רוצה פינוי רחוק וכו', והקונה דווקא רוצה את הצד השני. הוא רוצה פינוי יותר קרוב, הוא רוצה מחיר יותר נמוך. המסע ומתן הזה לפעמים יכול להיות מאוד אמוציונלי. התפקיד שלנו כסוכני נדל"ן מקצועיים הוא בעצם להפגיש בין הצדדים, שבסופו של תהליך שני הצדדים יצאו מרוצים. לכל משרד רימקס יש בעצם כינוי. הכינוי של המשרד שלנו הוא רימקס פמילי, זה מגיע מתוך מקום של משפחתיות. הצוות, כל 30 סוכני הנדל"ן שפה, הם חברים טובים. הבני זוג שלהם חברים טובים, אנחנו כולנו ממש כמו משפחה, וזה בעצם מה שמייחד את המשרד. כחלק מהחזון של רימקס פמילי, שמנו לנו כיעד להתנדב ולתרום לקהילה. רק בשנה האחרונה תרמנו לאגודה למען החייל, ליד שרה, לגדולים מהחיים, אנחנו תורמים בכל עסקה. מוכרים וקונים יקרים, אני מזמין אתכם להרים אלינו טלפון, לקבוע פגישה, ואני מבטיח לכם חוויית שירות שלא הכרתם.